רוצה כלום, אפילו לא רוצה בגרות. אפשר להגיד הפוך, אז לכן אולי נעודד אותו. נגיד לו, וואלה, כל הכבוד, כל הכבוד. אבל מה הסיכור? אז אתה אומר, וואלה, אני מעודד אותו כל הכבוד, אז אולי ירצה להיות דוקטור. מצד שני, אתה אומר, לא, אבל אם אני מעודד אותו, אולי אגיד, מספיק לי מה שאני. וזה דם, וגם דבר ריפוחו. עכשיו, אם אתה תגיד למישהו שאתה רוצה שיהיה דוקטור, אתה צריך להיות דוקטור, אתה תציב לו כרף רק את המטרה הגבוהה ביותר, בבית מסוים אתה מגדיל את הסיכוי שיהיה דוקטור, כי מלכתחילה אמרת לא צריך להיות דוקטור, בבית אחר אתה מקטין את הסיכוי שיהיה דוקטור, כי אם אתה מראש כל הזמן תדבר איתו, הולך להיות דוקטור, אז הוא יגיד לך, דוקטור בכל מקרה אני לא יהיה. אז זהו, בוא לא נתחיל אפילו את המסלול. מגדיל את הסיכוי. זה תלוי מה יש לו בראש, אתה לא יודע מה יש לו בראש. אתה עכשיו רוצה לבקש מהבנק הלוואה של מיליון. מה עדיף לך? עדיף לך לבקש חצי, ושהסכימו חצי תגיד לו תוסיף לי עוד מיליון, או עדיף לך להגיד לו אני רוצה 2 מיליון ואז לרדת למיליון. מה עדיף? גם וגם, יכול להיות שאם תגיד לו, או שעדיף לך מיד להגיד לו מיליון. בבית מסוים, תגיד לו חצי, הוא יגיד, אתה תגיד לו, טוב, אתה יכול להגדיל לי עוד קצת, אז אחרי שהוא כבר השתכנע שהוא מוכן, ניתן לך עוד חצי. בבית אחר, אם זה תגיד לו חצי, רק תבקש שהוא יגיד, לא, כבר נתתי לך חצי. אז אולי מהכיוון הזה, תגיד לו, אני רוצה 2 מיליון, ואגיד לך, לא, לא 2 מיליון, אז בוא ניתן לך, תגיד לו, טוב, אז לפחות מיליון, אגיד לך, כן. בבית אחר, אם תגיד לו 2 מיליון, אגיד לך, לא, מה פתאום 2 מיליון? אז תגיד לו, טוב, תן לי חצי, אגיד לך, לא, שום דבר לא נותן לך, כוח פורש נמצא לא לתת לך. אז אולי תגיד לו מיליון. אתה אומר, כן, אבל אם יגיד לו מיליון, יכול שיגיד לי כן או לא, ואז כבר איבדתי את היכולת התמרון. אז מה עדיף? תשובה, אין עדיף. סתם, צריך לשאול אותו, מה אתה חושב, ואז לנסות למשוך את זה לצד השני. אם... תלוי בהקשר, בקיצור, אבל אין שום המוחלטת כנוסחה. תלוי לפי העניין. לא ראשון ללך לבנק. אתה הבנת? אתה הבנת אתה? כל מטרה שיש לך, עכשיו, אותו דבר גם פה. פה ספציפית זה אותו דבר. בבית מסוים, אני אומר לך, בוא תנסה להיות אלוהים. בבית אחר, אם אני אדבר איתך רק על זה, אתה אומר, מה אלוהים, עזוב אותי, לא מעניין אותי כלום. אז אומר לך, לא, בוא נפתור מטרות רגילות. אבל בבית מסוים, שבונים מטרות מרגילות, זה על חשבון המטרה הגדולה יותר. אבל זה לא בדיוק, כאילו בעיניי זה לא בדיוק אותו דבר, כי נגיד שאתה אומר לו תהיה דוקטור, אז הוא יכול לדמיין את זה. הוא יכול גם לדמיין משהו מעבר לזה. כשאתה אומר להיות אלוהים, זה באמת מוחלט. כאילו, אתה אומר דרך לא מוחלט. נו, אז? עכשיו, זה קשה לדמיין, לי קשה לדמיין את זה. אז? לכן אני כאילו מלכתחילה, כל מה שאמרת של כאילו... אתה יכול לדמיין את זה קצת. קצת אתה יכול לדמיין כל דבר. גם אם קשה לך לדמיין את זה, אבל אתה הרבה יותר רוצה את זה מאשר להיות דוקטור. מה שידחוף אותך לזה, זה לא רק כמה אתה יכול לדמיין את זה, אלא גם כמה אתה רוצה את זה. זה שאתה רוצה את זה יותר, זה כאילו מחפה על זה שאתה לא כל כך יכול לדמיין את זה. כי התועלת שזה יביא לך, היא עוזרת לך לדמיין את זה. אתה קיבלת תשובה? יש לי עוד שאלה. רגע, תעצור. עכשיו יש בחורה שאתה רוצה אותה לזוגיות. מה עדיף? מראש לנסות זוגיות? או להתחיל בידידות. זה אותו דבר. אתה מבין שזה אותו דבר? מבית מסוים, עדיף שתתחיל בזוגיות. כי אם אתה תתחיל בידידות, יכול להיות שהיא תגיד לך שזה מספק אותה, וזהו, היא לא תרצה יותר. תגיד, וואלה, מספיק ידידות, למה צריכה יותר? אתה מבין? מבית אחר, תגיד, לא, אם אני ארצה אשר זוגיות, היא גם לא תרצה זוגיות, אז בוא נתחיל בידידות. יכול להיות שאם תתחיל בידידות, היא לא תרצה אחר כך זוגיות. ולכן מה עדיף לעשות? אתה מבין מה אני מנסה לומר? מה שאני רוצה. יפה, אתה עושה את מה שאתה רוצה, רק תדע שזה יכול להשפיע באותו מידה על התוצאה הסופית. השאלה היא, אתה כותב... על זה, על הנושא הזה עדיין? אוקיי. שאם בן אדם באופן מוחלט לא רוצה להגיע לאהבה מוחלטת, אז הוא באופן מוחלט... באהבה מוחלטת. מה הגענו בזה? אוקיי, אם אתה באופן מוחלט לא רוצה משהו, אז באופן מוחלט זה כאילו יש לך אותו. לא כל דבר. כל דבר, אם אני לא רוצה אותו באופן מוחלט, אז כאילו יש לי אותו? כן. כל דבר. אתה לא רוצה מיליון דולר, אם אתה לא רוצה אותם, אז יש לך אותם. כאילו שאתה קיבלת אותו. לא, אבל זה בקטע שזה, אתה לא רוצה שזה לא מעסיק אותך, או שאתה לא רוצה כי אתה נגד הדבר? זו השאלה. לא יודע, שהוא יגיד מה זה לא רוצה אופן מוחלט. לא רוצה, זה לא מעסיק
אז כל דבר שאני לא רוצה אותו באופן מוחלט, אז יש לי אותו? כן. אבל בספר שם היה כתוב משהו אחר. היה כתוב, בספר היה כתוב משהו אחר. היה כתוב שאם אתה לא רוצה אהבה מוחלטת, אבל אתה באופן מוחלט לא רוצה אהבה מוחלטת. מה זאת אומרת באופן מוחלט? שבאמת, באמת, באמת, בלב שלם, גם אומרים לך ככה אהבה מוחלטת, אתה אומר, לא, אני לא צריך את זה, זה לא נותן לי כלום. בלב שלם. ובעצם במילים אחרות להגיד שאתה בלב שלם רוצה אהבה יחסית. אהבה יחסית תמיד יש לך. ואז הוא אומר שאתה כאילו אוהב כבר באופן מוחלט. למה שבן אדם יוצא באופן... אני אסביר לך מה כתוב שם בספר. בספר כתוב שאם בן אדם... בספר כתוב כזה דבר. שאם בן אדם נגיד יהיה מוכן להרגיש אפילו טיפה אחת של רע, מה זה אהבה מוחלטת? בלי אפילו טיפה אחת של רע, אוקיי? עכשיו, אם בן אדם מוכן להרגיש אפילו טיפה אחת של רע, הוא אומר, טיפה אחת אני מוכן להרגיש. הוא מוכן להרגיש את זה באופן מוחלט, זה בעצם אומר שיש לו אהבה מוחלטת. אם בן אדם מוכן אפילו להרגיש טיפה רע, אבל הוא מוכן להרגיש את זה באופן מוחלט, אז אם זה באמת בלב שלם לא אכפת לך להרגיש טיפה רע, אז גם לא אכפת לך שיהיה הרבה רע. למה? למה הדבר דומה? אתן לך דוגמה. נגיד, יש פה אבק על הרצפה, זה מפריע לך? כן. אוקיי, ויש שם גרגיר של חול על הרצפה, זה מפריע לך? נגיד שלא. זה מפריע לך? לא. אם זה כל כך מפריע לך, תרים אותו. לא, נגיד שלא. לא מפריע לך, יפה, עכשיו. אז גרגיר של חול לא מפריע לך, נכון? ואם כל החדר המלא בגרגיר חול, זה מפריע לך? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת שכשהוא אמר לא מפריע לי, הגרגיר חול, זה לא באופן מוחלט. כלומר, כרגע, באופן יחסי, זה לא מפריע, אבל אם יותר זה מפריע. אם הגרגיר חול יהיה קרוב אליך לאף, הוא מפריע לך כבר, נכון? יפה. עכשיו, אם הייתי אומר לך שיש פה עכשיו בחדר פיל שקוף, זה מפריע לך? כרגע, יש פה פיל שקוף, זה מפריע לך? אוקיי, ואם יהיה הרבה כאלה בחדר? אם הוא יושב לך על הראש? יפה. למה? כי זה כאילו, באופן יחסי, זה נקרא באופן מוחלט. זאת אומרת, ביחס למה שאנחנו מדברים עכשיו, אז זה דוגמה למשהו שבאופן מוחלט לא מפריע לו. מה ההבדל? האם גרגיר חול מפריע לו כמו פיל שנמצא בו בחדר? לא. כי הגרגיר חול לא מפריע לו, אבל לא באופן מוחלט. לעומת זאת הפיל שנמצא פה לא מפריע לו באופן מוחלט. מה ההבדל? אותו דבר לגבי הרע. שנייה. אותו דבר לגבי הרע. אם יש לך בחיים קצת רע, השאלה, וזה לא מפריע לך. השאלה אם זה לא מפריע לך כמו הפיל, או אם זה לא מפריע שנמצא פה, או אם זה לא מפריע לך כמו גרגיר חול שנמצא פה. אז בדרך כלל זה כמו גרגיר חול, בדיוק, אם יהיה יותר זה בעיה. אבל להגיד זה באמת, באמת, באמת לא מפריע לי, זה כמו להגיד לא אכפת לי גם מי יהיה יותר. מה אתה? ולכן בספר כתוב שאם... אבל למה שזה כן מפריע, אבל... מה? זה כן מפריע. מה מפריע? זה כמו גרגיר חול. מה, הפיל מפריע לך? לא, גרגיר חול מפריע לי. אחלה, אין בעיה, אני רק אומר מה כתוב בספר. בספר כתוב ככה, ודרך אגב, נגיד לכם באיזה עמוד מי שרצה יקרא אחר כך. עמוד 15. יפה, הוא אומר עמוד 15. עמוד 16. אבל הפרק מתחיל, איפה הפרק מתחיל? בעמוד 11. בספר הצלחה אהבה וחיים טובים בעמוד 11. בעמוד 16 זה כתוב. אני מסביר לך איפה הפרק מתחיל. לא איפה זה כתוב, כי יש הקדמה לפני, זה ארוך ארוך הפרק הזה. זה מסביר מה זה אהבה מוחלטת, מה זה אהבה יחסית, וסיבות ואיך... זה פרק מאוד ארוך יחסית, אוקיי? עכשיו בוא נמשיך. עכשיו, מה אמרנו? אמרנו כזה דבר, שם כתוב שאם אתה בלב שלם לא רוצה אהבה מוחלטת, זה בלב שלם, זה בעצם להגיד שאתה בלב שלם מוכן שיהיה לך טיפה רע. רק זה נכון? אם נגיד אני בלב שלם לא רוצה אהבה מוחלטת, זה בעצם להגיד אני בלב שלם מוכן שיהיה לי קצת רע, נכון? איך זה יכול להיות? נכון. נגיד. למה נגיד? טוב, צריך. נכון או לא נכון? כן. אולי זה לא נכון. אם נגיד אני בלב שלם לא רוצה שלמות, זה בעצם להגיד אני בלב שלם מוכן שיהיה חוסר שלמות. נכון? כן. יפה, אז להגיד אני בלב שלם מוכן שיהיה חוסר שלמות, זה בעצם להגיד אני בלב שלם מוכן לכל חוסר שלמות בכל כמות. לכל כמות? ולהגיד אני מוכן, ולהגיד אני מוכן בלב שלם לכל חוסר שלמות, זה בעצם להגיד אני מרגיש שלמות, באופן מוחלט. ולכן אם אתה בלב שלם לא רוצה שלמות, זה בעצם אומר שאתה בשלמות.
או במילים אחרות, כשתהיה בשלמות, אתה לא תרצה שלמות. אחד הסימנים עבורך לדעת שאתה הגעת לשלמות, הוא כשלא תחפש אותה יותר. כשהיא לא תקרוץ לך. אבל לא תחפש את השלמות, אבל... אתה מכיר את הקטע הזה, אתה מכיר את הקטע הזה שיש לך איזה משהו, אתה כזה מפנטז על מה שיהיה לי רק את זה? זה השלב שאתה מפנטז על השלמות. יש שלב בחיים שיש לך משהו טוב, והראש שלך אומר, הלוואי שלי מזה יותר, ואז אתה אומר, לא, למה פתאום, עזוב, עזוב, לא, תן לי ככה שלי גמרה, אני רוצה גמרה, לא רוצה יותר. זה אומר שהגעת, זה אומר שהשלמות כבר יש לך אותה. אם אין לך את השלמות, אז כל הזמן אתה אומר, אני רוצה שלמות, רוצה שלמות. אבל אם יש לך שלמות, אז אתה לא רוצה יותר שלמות. מחויב? על פי השכל, כן. אחד הסימנים... לא, לא, בקטע שאתה לא רודף אחרי זה, לא אמרתי שאתה נגד זה. אתה לא רודף אחרי זה, אוקיי. יש את השלב, נגיד שאתה בעבודה, נגיד והעובדים עושים את מה שאתה רוצה. ואתה אומר, הלוואי שזה יימשך ככה, הלוואי שזה תמיד יהיה ככה. נכון? אינסטינקט כזה, נכון? כל בנם שהולך כרצונו, יש לך נגיד, אתה נוסע בכביש, הכביש פתוח, אתה אומר, הלוואי שהכביש יהיה פתוח עד הסוף. אז עדיין לא הגעת למצב. בדיוק, בדיוק. אז זה, הדחף הזה שאומר, הלוואי שזה תמיד יהיה כרצוני, הוא מראה שאתה עדיין עוד לא הגעת לזה שהכל כרצונך. כי כשהכל יהיה כרצונך, אתה לא תרצה שהכל יהיה כרצונך. כשהכביש יהיה רק פתוח, אתה תגיד, וואלה, מעניין אם יהיה איזה פקק, אולי שיהיה איזה פקק, אני רוצה כבר איזה פקק שיהיה. אבל זו חשיבה הפוכה. עכשיו, מי יכול להרשות לעצמו לרצות חוסר שלמות? מי שהגיע לשלמות. מי שעוד לא הגיע לשלמות, הוא כל הזמן רודף אחרי השלמות, הוא רודף אחרי המוחלט. אם בן אדם רוצה את החוסר שלמות, זה אומר שלא שלמות יש חיסרון? עוד פעם. אם בן אדם לא רוצה את השלמות, אז זה אומר שלא שלמות יש חיסרון? על פי השכל כן. יש לו שלמות חיסרון? על פי השכל כן. מה החיסרון של השלמות? הוא שאל, אם בן אדם יש לו שלמות והוא רוצה חיסרון, אז מה זה אומר? שגם חסר משהו בשלמות, אחרת למה שבן אדם לא צריך חיסרון, נכון? מה האמת שזה נכון? בשכל זה נכון. מה החיסרון של השלמות? שאין בה חסרונות. מה היתרון של החסרונות? שיש בהם יתרונות. מה? זה פרדוקס, מה שאתה אומר. פרדוקס, בהגדרה כאילו. נכון, זה בעיה. נכון. לא, אין בעיה, לך יש בעיה. למה? אתה אומר ששלמות יש בה חיסרון, אז זה לא שלמות. מה לעשות? זאת האמת אבל. אז אני אומר, אתה לא יכול להגדיר שלמות. אז מה לעשות? אתה לא יכול לדבר על זה, בשכל. בשכל אתה לא יכול לדבר על זה. בשכל יש פה בעיה. לא, כי על פי השכל, כביכול אם הגעת לשלמות, לא יכול להיות שתרצה חסרונות. אם אתה רוצה חסרונות, כנראה שלא הגעת לשלמות, כי זה דבר ויפוכו. אבל מה האמת? שמצד ההגדרה של שלמות, זאת אומרת שהיא חסרה את החסרונות. ההגדרה של שלמות היא שהיא חסרה את החסרונות, אוקיי? אבל זה הכל מנקודת הנחה שמחויב שיהיה חיסרון כדי שתרצה למלא אותו. אם אתה מניח שאי אפשר למלא בלי חיסרון, אז אתה אומר, אם הוא רצה חיסרון, כנראה שיש חיסרון בהפך שלו, שזה השלמות. אבל תורתית יכול להיות מצב שאתה תהיה בשלמות, ובלי שום חיסרון בשלמות, אתה תרצה אף על פי כן, אתה תלך לחיסרונות מסוימים למלא אותם. למרות שאין חיסרון, אתה תרצה למלא את החיסרון. עכשיו זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות, אבל זה זמן. למרות שאני נמצא בשלמות, אני רוצה להגיע לשלמות מתוך חיסרון? כן. אם אתה מוסיף את הלמרות, אחר כך יכול להיות כל דבר. זה נגד השכל? כן. ואתה כתב שם שצריך לנסות... להחליף את ה... רגע, אני רק מוסיף לכם, שבן אדם אומר, לא אכפת לי שיש לי קצת רע, אני צריך לשאול את עצמו אם זה בלב שלם. כי אם זה בלב שלם, הסימן לדעת זה אם אתה מוכן שיהיה לך הרבה מאותו רע. אם אתה לא מוכן שיהיה הרבה, אז גם הקצת מפריע לך. כי אם באמת לא אכפת לך, אז גם לא אכפת לך מהכמות. איך יכול להיות שלא אכפת לך מהכמות? איך יכול להיות שלא אכפת לך מהכמות של הפילים שנמצאת פה? כי הם לא נמצאים פה. יפה, אז הם באמת לא נמצאים פה? לא. יש פה פילים ברמת הפוטנציאל. הם לא נמצאים פה. אוקיי, אז כשהם יהיו כאילו נמצאים פה, אז זה לא באמת הפריע לך, נכון? כאילו אם זה כאילו נמצא, אז זה לא באמת מפריע לך. לא. יפה, אז כשהרע שלך יהיה כאילו רע, אז הוא לא יפריע לך. כשהוא יהיה כאילו רע? אבל לא כאילו רע, אמיתי.
אוקיי, אז מה אתה שואל? האם הוא אמיתי? כן. איך אני יודע אם הוא אמיתי או לא? מה אתה חושב? לפי מה שאתה חושב. אם אני מרגיש אותו, אז הוא אמיתי? נכון. אז הוא אמיתי? כן. אתה מרגיש אותו? כן. אז כן. איך אני לא מרגיש? איך אני לא ארגיש אותו? אתה בטוח? אי אפשר לא להרגיש משהו שהוא אמיתי. איך אני יודע אם הוא אמיתי? לפי מה שאתה מרגיש. אני מרגיש שהוא אמיתי. אוקיי, אז הוא אמיתי, אז מה השאלה? איך אני הופך אותו ללא אמיתי? אי אפשר להפוך אותו ללא אמיתי. אני מסתלבט. למה? אתה אמרת לי שמה שאתה מרגיש זה האמת, נכון? כן. אתה מרגיש, אפשר להפוך את המציאות? אפשר לקחת משהו של אמת להפוך אותו לשקר? מה אתה חושב? אני חושב שלא. זה איך אני הופך את ה... מה אני עכשיו עושה? הוא אומר שיש לו רע, והוא רוצה שאני אגיד לו שזה לא בטוח. אז מה אני אומר לו? אני אומר לו, זה בטוח, זה בטוח. אז הוא יגיד, זה לא בטוח. אז למה אמרת שזה בטוח? אם אתה כל כך בטוח שזה נכון, למה אתה מנסה להטיל בזה ספק? אם היית בטוח שמה שהרע לך זה רע, אז גם לא היה בעיה. כי אתה בטוח, אז זה מה יש, זה נגמר המשחק. אבל בגלל שהוא לא בטוח, עכשיו. בדיוק, אבל הוא משחק אותה כאילו הוא בטוח, למרות שהוא לא בטוח. כן. היה לנו כבר קטע כזה היום בבוקר. מישהו ששאל שאלות שהוא לא בטוח, ואז זה... אם קודם לי אגב עכשיו, אז יכול להיות שזה טוב? לא. לא? לא. מה? זה רע באופן מוחלט? כן. תגיד לו, לא יכול להיות. זה לא משנה, תבינו. אם הוא היה בטוח שזה לא... אם היית בטוח שזה רע, אז היית אומר, אין, אני בטוח שכואב לי הגב, כן. אני בטוח שזה רע, כן. אז מה אתה רוצה? יש, אז אתה בטוח שרע לך, נכון? אז מה אתה רוצה כאילו? רוצה שלא יהיה? מה? אין אפשרות שלא יהיה, זה יש. אני בטוח שיש, אז יש. זה מחויב שיהיה, מחויב. נאמרנו. בגלל שאתה לא בטוח, לכן רע לך. אם היית בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, גם רע לך רע. הבנת, אדוני? הוא אומר שם שבשביל להגיע לאהבה מוחלטת צריך לעשות שינוי, נכון. שינוי חשיבותי. נכון. איזה שינוי חשיבותי? להיצמד למוחלט באופן כללי בכל התחומים. כשאני אגיע לאהבה מוחלטת, נרגיש טוב? למה אתה שואל אותי? מה זה, מאיפה אני יודע מה אתה תרגיש? אני יודע מה אתה תרגיש. זה לא אכפת לך ותרגיש. את יודעת? מה אני יודע? כן, תרגיש טוב. זה אמור מושלם. תרגיש טוב? כן. אז כדאי להגיע לזה. נכון. ננסה להגיע. אוקיי, תנסה בסוף שבוע, עד כן מוצא שבת. הלאה. מה את רצית לשאול? רציתי שנייה, לחזור אחורה, אמרת שעל העניין של השלמות, אני לא אמרתי לו, זה לא מסתדר בשכל. הרי... או אהבה מושלמת, או שלמות, או עושר, כאילו זה הכל בטח לסוף דבר. עצם ההגדרה של זה נובעת ממצאות הדבר ההפוך. הרי לא היה עושר בלי חוסר עושר, לא היה שלמות בלי חוסר שלמות, אז כאילו למה זה לא מסתדר בשכל? למה לא מסתדר בשכל מה? אמרת ש... הוא אמר ש... אמרת? להגיד ששלמות זה כאילו... ששלמות לא מסתדר בשכל, כי... ברגע ששלמות כאילו לא יכולה להיות, לא יכולה להיות שלמות, מה? שלמות היא חיסרון. זה לכן זה לא הגיוני. שלמות היא חיסרון, היא חיסרון, לכן משהו פה לא הגיוני, כי להגיד יש דברים ביחס לשלמות, אבל אם זה ביחס לשלמות, אז השלמות לא מושלמת. כאילו להגיד יש עוד משהו חוץ משלמות, זה אומר שהיא לא מושלמת. להגיד יש חיסרון בשלמות, זה כבר, פה יש בעיה. חיסרון בשלמות. מה שעושים בדרך כלל זה... השלמות היא גם דבר רע. אז גם דבר רע הוא חיסרון. אז איך יכולה להיות שלמות? אז מה זה עושר? אז מה זה טוב? ששש, את מדברת איתי או איתו? אבל הוא טוב ורע. אבל הוא בשלמות. את מדברת איתי או איתו? לא, גם שלמות. את רוצה לדבר איתו? נעשה הפסקה, דברי איתו אחר כך. לא, גם שלמות אני חושבת. בעצם הגדרה של שלמות יש חוסר שלמות. נכון. בעצם הגדרה של חוסר שלמות יש שלמות. נכון. שלמות היא גם טוב וגם רע. אבל זה הבעיה, אז היא לא שלמות. זה כל הבעיה, זה כבר לא שלמות. נכון, אבל... נכון, אבל... לא יודע, עצם הגדרה של טוב, מה זה טוב? טוב הוא משהו שחסר רע, אבל גם הטוב, לא משנה איזה טוב תסתכל, הוא גם רע. חוץ מהשלמות. למה? זה כאילו הטענה. למה?
למה מה? למה בשלמות, למה שלמות לא יכולה להיות? וואו. עוד פעם, אנחנו מגדירים שיש שלמות. אנחנו מגדירים, תראי, יש שלמות, יש משהו שלם, שנייה. הכיסא הזה הוא שלם, הוא מושלם, הוא לא, הוא הכל. הוא לא הכל, נכון? הוא לא מושלם, הוא לא הכל. עכשיו, יש הכל, יש כיסא שהוא חלק מהכל, נכון? אבל אם יש, יש כיסא, יש כיסא, יפה. יש, הוא חלק מהשלם, נכון? זאת אומרת שיש שלם או אין שלם? בתיאוריה יש שלם. בפועל יש שלם? משהו תיאורטי, בפועל לא. שום דבר שלם. למה לא? לא, אבל כל הדברים בבת אחת הם השלם, נכון? תקשיב, יש כיסא? כל העולם כולו בבת אחת? כן, כן, יש כיסא. יפה, הוא חלק מהמציאות? אז המציאות כמציאות, היא השלמה, היא סך כל הדברים? כל המציאות, כן. יפה, אבל זה לא הגיוני. כי מה אין במציאות? אין במציאות את הכיסא בפני עצמו. אז הנה, יש. אבל זה לא בפני עצמו. מה המציאות לא מכילה בתוכה? מה מציאות זה כיסא? לא. זאת אומרת שיש משהו שהוא לא המציאות. לא המציאות זה לא גם כיסא. עוד פעם, זה כיסא? אוקיי, זה גם כיסא? כן, יפה. הכיסא הזה נמצא בתוך המציאות? כן. הכיסא הזה נמצא בתוך הכיסא הזה? לא, הכיסא הזה הוא המציאות? חלק ממנו. הוא המציאות? הוא חלק ממנו. נכון, אבל הוא המציאות? הוא גם מציאות. הוא המציאות? שורים מציאות, מתקבלים לכיסא? כן. הכיסא הזה בתוך הכיסא? הכיסא הזה בתוך המציאות? כן. הכיסא הזה בתוך הכיסא הזה? שאלתי, כן או לא? זה לא רק. הכל נכון. הכיסא הזה בתוך הכיסא הזה? לא. יפה, אז הכיסא הזה הוא לא המציאות. הוא חלק ממנה, אבל הוא לא המציאות. זאת אומרת, כרגע לדעתי. אז הוא לא המציאות. אז הוא לא המציאות, נכון? יפה, אז הוא לא המציאות. עכשיו, איך יכול להיות משהו שהוא לא המציאות? תגדיר המציאות. שנייה, יש מציאות? תיאורטית. יש כיסא? יש עוד כיסא? יש... בסוף יש את הכל, נכון? אוקיי. Okay. אוקיי, יש את הכל. עכשיו, הכל הזה כביכול, אמור לכלול בתוכו את כל הדברים. אוקיי. Okay. אבל okay. יש משהו, אם אנחנו ניקח את הכל הזה ונתייחס אליו כאל משהו... שלמה. יש משהו יותר... אז מה זה שלם? יש דבר כזה שלם? באופן תיאורטי. שמה זה בתיאוריה? שמה זה בתיאוריה? מה זה שלם בתיאוריה? מה זה שלם בתור? לא, המציאות שלנו חסרה, אבל המציאות כמציאות חסר במשהו, כל מה שיכול להיות יש בה, נכון? מה זאת אומרת? לא יודעת. ואני לא מדבר, תקשיבי, תסתכלי עליי, שאני אומר המציאות, אני לא מתכוון היקום שלנו. יכול להיות שביקום שלנו חסר משהו מסוים. המציאות כמציאות, מה שהכי גדול שיש, לא, היקום שלנו הוא חלק מהמציאות, בסדר? המציאות האולטימטיבית. זאת שיש בה חוקי פיזיקה, תראי, נגיד במציאות שלנו יש חוקי פיזיקה מסוימים, אוקיי? אז מה חסר בה חוקי פיזיקה אחרים? אבל בוא נסתכל על המציאות כמציאות, משהו שהוא לפני חוקי פיזיקה. אם אתה תסתכל עליה כשלמה, אתה יכול לסגל גם המציאות שלך כשלמה. ואז גם המציאות הפרטית שלך תהיה שלמה, כמו שהמציאות הגלובלית תהיה שלמה. אם אתה תסתכל על המציאות הגלובלית כאילו שלמה, היא לא תהיה שלמה. חכי, תמתיני שנייה. אתה לא יכול להסתכל על זה. כל נחמד, עכשיו מההתחלה. יש כיסא? יש כיסא. הוא חלק ממשהו? כן. חלק ממה הוא? חלק מהמציאות. אוקיי, את רואה תמונה? אוקיי, בוא נגיד ניקח חלק מהתמונה. כל החלקים הם חלק מהתמונה השלמה, נכון? אוקיי. אז כל החלקים של המציאות הם חלק המציאות השלמה. שאתה קבעת שהיא שלמה. אז יכול להיות מציאות. אוקיי, אם היא לא שלמה, אז מה היא? חלק ממשהו עוד יותר גדול, נכון? אוקיי. נכון? אוקיי. לא, למה? אוקיי, זה נכון או לא? כן. אם המציאות שלנו היא לא שלמה, אם המציאות שלנו לא שלמה. אם היא לא שלמה, זאת אומרת שהיא חלק ממשהו. אז ניקח את כל החלקים האפשריים, בסוף... מי קרה שהיא צריכה להיות שלמה? אני אמרתי, אני אמרתי שהיא צריכה להיות שלמה. אבל למה שהיא תהיה חלק משהו שלם? מי קרה שבסוף יש משהו שלם? אוקיי, אז בסוף מה יש? גם 10 חלקים? אני חושבת שזה בסוף, זה תלוי איך אתה מסתכל על זה. אז תסבירי לי, מה יש בסוף? אתה יכול להסתכל על המציאות כחסרה, אתה יכול להסתכל על המציאות כשלמה, אתה לא יכול... אבל למה שהמציאות יהיה... אבל מה זה חסרה? שאומרים חסר... שנייה. כשאומרים על משהו שהוא חסר, הוא חסר משהו מסוים. אתה יודע, מה חסר בכיסא הזה שהוא לא משהו אחר? מה חסר בזה שהוא לא משהו אחר? כל דבר בשביל שיש לך חיסרון, צריך, אתה חסר משהו מסוים, אתה חסר חלק. יש לי נגיד פאזל, אומרים פה חסר החלק הזה, פה חסר החלק הזה, אוקיי?
להגיד על המציאות שהיא חסרה, היא יכולה להיות רק חסרה משהו שיכול להיות. היא לא יכולה להיות חסרה משהו שלא יכול להיות. נכון? משהו יכול, אם אני יכול להגיד לחסר פה בתמונה הזאת, חלק שלא קשור לתמונה? לא, זה לא קשור לתמונה, למה זה חסר? זה לא קשור לחסר. זאת אומרת, להגיד על משהו שהוא חסר, זה רק אם הוא קיים. אז אם אני לוקח את כל הדברים שקיימים ושיכולים להיות קיימים ביחד, הם כולם נמצאים בתוך המציאות, נכון? כל מה שיכול להיות קיים נמצא בתוך המציאות. יכול להיות קיים. כל מה שקיים, יכול להיות קיים, היה קיים, יהיה קיים, אולי היה קיים, הכל נמצא בתוך המציאות. אז במציאות הזאת יכול להיות חסר משהו? לא. לא, יפה. עכשיו, מה לא הגיוני פה? כי אנחנו אומרים, במציאות כאילו לא חסר כלום, אבל מצד שני, ברגע שאנחנו מגדירים את זה כמציאות, כבר אמרנו שחסר בזה משהו, כי בעצם אמרנו שזה משהו שהוא לא. אבל על פי היגיון, כל הדברים, כל החלקים הם חלק של דבר אחד. כל החלקים הם חלק מדבר אחד, זה וזה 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 וזה, וכל מה שהיה וכל מה שיהיה וכל מה שיכול להיות וכל מה שאולי היה וכל מה זה, הכל בסוף זה חלק של דבר אחד. של דבר אחד, של מהות אחת, אוקיי, של משהו אחד. אבל מה הבעיה פה? שאיך שאמרת שזה חלק מדבר אחד שהוא לא זה, אז כבר אמרת שהוא חסר משהו. זה אותו, מה? בגלל זה זה לא מסתדר לך עם השכל? לא, בשכל זה לא מסתדר, בשכל לא מסתדרים פה כמה דברים. קודם כל, איך יכול להיות שהמציאות המושלמת חסר בדברים? עכשיו זה נראה, אבל לא חסר בה, אבל הנה, הכיסא הוא חלק ממנה. כן, אבל היא עצמה חסרה את רק הכיסא. היא לא רק כיסא, נגיד. אני אסביר לכם שנייה אחת, מה ההוכחה? שבמתן תורה, מי שהתגלה זה לא היה אלוהים. מה ההוכחה? מה ההוכחה שלא משנה איפה, אלוהים לא יכול להתגלות אליך? כי אלוהים הוא צריך להיות הכל. אז אם אתה שם, אז הוא לא הכל. אז הוא לא הוא אלוהים. אם מישהו אומר לך שלום, אני אלוהים. אז אתה בגודל אינסופי? אתה אינסופי? אם אתה אינסופי, איך אני פה? אז אתה לא אינסופי, אז אתה לא אלוהים. אלוהים הרי אינסופי. אז מה אומרים? זה חלק מאלוהים מתגלה אליך, אבל גם הכיסא הוא חלק מאלוהים, אז כבר כל חלק מאלוהים יכול, אפשר להגיד שהוא מתגלה אליי. כל דבר הוא חלק מאלוהים, מה זה משנה החלק הזה או החלק הזה? זה הכל חלקים, אם כמו שזה חלק, גם זה חלק. עכשיו, עכשיו, מה ההוכחה שאין אלוהים, לכאורה, מזה שאתה קיים? זה ההוכחה שאין אלוהים. אם אני קיים, כאילו למה לא יכול להיות אלוהים? כי אלוהים הוא אינסופי, ובשביל שהוא יהיה קיים צריך שיהיה קיים עוד משהו. אז אם קיים עוד משהו, זה אומר שהוא לא קיים. זאת אומרת, אם אלוהים היה קיים, אז רק הוא היה קיים. למה? אלא אם אתה לא באמת קיים. אבל אתה לא באמת קיים. למה? קיים שלא. אוקיי, אוקיי. אז בהנחה שאתה חושב שאתה קיים, זה כאילו לחשוב שאין אלוהים. אלוהים, אלוהים זה ישות אינסופית. אם היא אינסופית, אז רק היא יכולה להיות קיימת. למה? מה זה אינסוף? שהוא הכל. אינסוף, אין לו גבול. אינסוף, אין לו גבולות. אם אתה אומר, יש אני ואלוהים, אז אולי אין סופי, שניכם חלקים ממשהו אחר. אתה לא יכול להיות חלק. אם אני עומד מול אלוהים, זה אומר שאני חלק והוא חלק, נכון? אבל יכול להיות חלק. אבל הוא לא עומד מולך. אם הוא היה עומד מולך, אז הייתי אומרת, אוקיי, סבבה, כאילו, כמו שהוא עומד מולי, אז נכון, שנינו לא יכולים להיות שווים סימן של אלוהים, אבל אם אתה אומר שאלוהים אין סופי, אז לא כל העולם יכול להיות חלק מאלוקים? אלוקים הוא אינסופי, הוא כל העולם, אז גם אנחנו חלק מאלוקים, לא יכול להיות? לאלוהים לא יכול להיות חלקים, זה הקטע. למה? כי אם יש חלקים, זה אומר שיש משהו שזה לא הוא. עוד פעם, אם יש חלקים, זה אומר שיש משהו שהוא לא הוא. אני אסביר את זה ככה, בוא נגיד שיש לי חדר. למה, אוסף החלקים לא יכול להיות השלם? למה? אני אסביר לך. הוא לא יכול להיות השלם. נסביר להם, האם יש לי חדר מלא באוויר? יכול להיות בו פתאום כדור? לא, נכון? יש לי חדר עם כדור, יש חדר מלא באוויר ויש בתוכו כדור. עד כאן זה הגיוני? יכול להיות חדר עם... חדר, עכשיו יש בתוכו כדור, זה יכול להיות כזה דבר? כן. האוויר נמצא מחוץ לכדור או בתוך הכדור, נכון? גם, נכון. מחוץ ובתוך. ואפילו בין המולקולות של הכדור, נכון? יפה. אבל איפה שהכדור נמצא, האוויר לא נמצא, נכון? נכון? חדר, אוויר, כדור. עכשיו, אז בקליפה של הכדור, שם לא נמצא אוויר, נכון? כי אם היה שם אוויר, לא היה שם כדור, נכון?
נכון או לא נכון? תאורטית, אוקיי. למה תאורטית? בפועל. אם היה אוויר בכל מקום בחדר, אז לא היה יכול להיות כדור. אתה נסמך גם על חוקי הכימיה והפיזיקה, שמוצק מולקולות שנקשרות אחת לשנייה באופן צפוף, ואי אפשר להיות שם. נכון. מה לא נכון? שמה? אם זה לא נכון. אם אני מצביע על נקודה, מה? בין המולקולות של הכדור. בין, אבל במולקולות של הכדור אין אוויר, נכון? יש משהו שהוא אוויר. אם אנחנו נסמכים על חוקי הפיזיקה והכימיה, אז לא אין אוויר. אבל במציאות שלך, את רואה כדור או את רואה אוויר? כדור, זאת אומרת שזה לא אוויר, כי אם זה האוויר כמו שם, אז למה אני רואה פה כדור? כן, אבל במציאות שלי אני לא רואה פה פיל ויכול להיות שיש פה פיל. יכול להיות הרבה דברים, אבל אני יודע שאם היה אוויר, אותו אוויר שנמצא בצד ימין, היה בכל החדר באותו אוויר בדיוק, אז איך הופיע פה כדור, נכון? אם זה אותו אוויר בדיוק בכל מקום, אותו מולקולות אותו דבר, אז איך יש לי כדור? זאת אומרת, האוויר... מי אמר שזה צריך להתחלק בצורה שווה? אני אמרתי שצריך להתחלק בצורה שווה? אם אני לוקח חדר ואני ממלא אותו באוויר, יכול להיות שפתאום אני אראה בתוכו כדור? בתוך האוויר? לא, כן. לא, יפה, לא מסכים. עכשיו, מה כן יכול להיות? יכול להיות כדור שהוא נמצא כבר בחדר, והוא יכול לזוז נגיד בתוך החדר. אבל אז זה אומר שבחדר יש לי אוויר פחות מה שתופס הכדור, נכון? נכון? זאת אומרת, האוויר ממלא את הכדור ומקיף את הכדור. אבל הוא לא, אבל איפה שהכדור זה לא אוויר. נכון? עכשיו, אם היה רק אוויר, לא יכול להיות כדור. עכשיו, למה יכול להיות חדר עם אוויר שיהיה בתוכו כדור? כי הכדור לא עשוי מהאוויר. אם הכדור היה עשוי מהאוויר, אז לא היה יכול להיות כדור, כי אין אפשרות שיהיה כדור אם הוא עשוי מהאוויר, כי מה שעשוי מהאוויר זה אוויר, זה לא כדור. אז עצם הכלום שלנו... ואם אני אקח משהו ואני אפוך ממנו משהו אחר, אז זה כבר לא בדיוק אותו דבר, זה כאילו מולקולות אחרות משהו אחר. עכשיו, מה פה הבעיה? הבעיה היא שכאילו על האוויר זה יכול להיות, אבל על אלוהים זה לא יכול להיות, כי אם הכל עשוי מדבר אחד, שהוא אלוהים, שהוא המחויב הראשון, שהוא המצוי הראשון, שהוא המות של הכל, אז איך נהיה עוד משהו? זאת אומרת, אלוהים, המציאות ממלאת אותי, מקיפה אותי. ואיפה שאני נמצא, היא גם נמצאת? אם כן, אז איך אני פה? אז יש מקום שהיא לא נמצאת, אבל איך יכול להיות יש מקום שהמציאות לא נמצאת? יכול להיות משהו שיהיה קיים בלי אוויר? דוגמה, בוא נגיד ניקח את הכדור. יכול להיות שיהיה קיים כדור שהוא לא עשוי מהאוויר? יכול להיות. יכול להיות שיהיה אוויר שלא עשוי מכדור? יכול להיות. עד כאן זה נכון? יפה. אבל יכול להיות משהו שהוא לא יהיה חלק המציאות? לא. יכול להיות שלא יהיה משהו שיהיה קיים מחוץ למציאות? לא. יכול להיות שיהיה משהו שיהיה קיים בלי שתהיה מציאות? לא. אם לא תהיה מציאות, יכול להיות קיים משהו? גם לא. זאת אומרת, המציאות כביכול היא המצוי הראשון, היא מחייבת את הכל. אז איך זה שיש עוד דברים חוץ ממנה? אם לא יכול להיות שום דבר שהוא לא בתוך המציאות, והמציאות נמצאת בכל דבר, והמציאות ממלאת כל דבר, ומאהבה כל דבר, מחאה כל דבר, אז איך בפועל יש משהו שהוא לא המציאות? שהוא לא המהות של המציאות? אתה יכול להגיד כל דבר זה המציאות, אבל זה לא המהות, זה לא החומר הבסיסי. אבל אם הכל עשוי מחומר בסיסי, אם תוריד את כל החומרים, תצמצם הכל, תגיע למשהו בסיסי, למחויב הראשון. ואם הוא ממלא את הכל, אז איך נהיה עוד משהו שהוא חוץ ממנו? ולכן, מצד אחד זה יש הוכחה שיש אלוהים כי הוא המחויב הראשון, מצד שני יש הוכחה שאין אלוהים כי יש הדברים חוץ ממנו. אתה הבנת אתה? כן. זה אותו דבר על היחסי והמוחלט, זה הכל בסוף, יש פה פרדוקס שלם, שזה הפרדוקס של הידיעה והבחירה. מצד אחד אין לך בחירה, כי המציאות ממלאת אותך אז אתה כלום, ואז המציאות עושה הכל. מצד שני, אני קיים ואני לא המציאות, אז יש לי בחירה. יש שני צדדים. כמו שאתה אומר, המציאות, אז אתה אומר שזה צריך להיות חוץ ממשהו אחר. כן, זה משהו שהוא לא הגיוני, כאילו, כי זה כמו להגיד, אם אני קיים, זה אומר שיש משהו שהוא יותר מהמציאות, כאילו יש את המציאות פלוס אני. אוקיי, אז אם יש המציאות פלוס אני לא המציאות, אוקיי? זאת אומרת שאם אני קיים, אז יש כאילו אותי והמציאות. למה אתה לא יכול להיות המציאות? אני המציאות? גם. המציאות או חלק ממנה? חלק ממנה. יפה, אני חלק המציאות, אבל אני לא המציאות. אז אני לא שווה מציאות, חושבים, אני לא שווה מציאות, נכון? יפה. עכשיו, אם אני לא שווה מציאות, זאת אומרת שיש משהו שהמציאות גם לא הוא. המציאות שווה אני? לא, אתה יכול להגיד חלק המציאות שווה אני, אבל לא המציאות, נכון? זאת אומרת, אז אם, עכשיו, המציאות, אני קיים, כן, המציאות קיימת גם כן. אז מה זה אומר? ששנינו חלקים, משהו עוד יותר גדול, שהוא ממלא את שנינו. אבל אני חושבת שאתה מתייחס לזה
לא נכון. אתה אומר, יש את המציאות ויש את אני. אז אם יש את אני, אז אני חלק מהמציאות, אז המציאות צריכה להיות, זאת אומרת, יש פה בעיה מרכזית. יש פה שאלה שאין לה תשובה. שנייה, זה כמו להגיד, אני זה גוף האדם. הלב שלי הוא, אם אתה לוקח רק את הלב ושם אותו בחוץ, אז זה אני חסר הלב. אז הלב לא יכול להיות גוף אדם. אבל זה לא נכון, כי הלב הוא חלק. תתייחס למכלול. למה אתה מתייחס לעצמך רק? עוד פעם, בוא ניתן דוגמה מהלב וגוף האדם. גוף האדם יכול להיות גוף בלי לב? תיאורטי כן. אוקיי, יכול להיות לב בלי גוף, יכול להיות לב בלי גוף. כן. יפה. יכול להיות בן אדם בלי מציאות? לא, יכול להיות מציאות בלי בן אדם? כן. נכון? אוקיי. נכון? עד כאן? את מבינה שזה לא אותו דבר? לב יכול להיות בלי גוף, גוף יכול להיות בלי לב. כששניהם ביחד, אז אומרים, יש גוף עם לב. אוקיי, ביחד נקרא לו גוף האדם החי. אוקיי? אבל בגדול, אתה לא יכול להיות בלי מציאות, המציאות יכולה להיות בלעדיך. יהיה מחויבת, אתה אפשרי, נכון? אבל אתה כבר פה. אחלה, אבל אתה יכול להיות בלי המציאות? אם לא יהיה מציאות, אין מציאות, יכול להיות? לא. יכולה לא להיות מציאות? גם לא יכולה לא להיות. גם המציאות, יש משהו שלא יכול לא להיות קיים. אתה יכול לא להיות קיים, המציאות לא יכולה לא להיות קיימת. זאת אומרת, אם נגיד נשמיד הכל, מה נקבל? משהו. זה, המשהו הזה חייב להיות קיים. אתה לא יכול את מה שיהיה... ואם נשמיד גם אותו, אז יש משהו אחר, נכון? אז המשהו אחר הזה הוא הראשון בשרשרת, יש ראשון בסוף. שהוא כלום, שהוא לא ידוע, שלא יודע מה. הוא קיים תמיד. אז הקיים תמיד הזה הוא כאילו החומר הראשון, הוא כאילו הבסיס של הכל. אז אם הוא בסיס של הכל, אז, הרש, אז הוא נמצא בכל מקום, בכל זמן, והוא ממלא את הכל, והוא המהות של הכל, אז יש עוד דברים. איך ממשהו אחד נהיה פתאום כמה דברים? כאילו, כדי שיהיה אחד, צריך שיהיה... כדי שיהיה עוד משהו, צריך כאילו שהאחד הזה יזוז טיפה לצד, ויגיד, טוב, טוב, יש מקום לעוד משהו. אבל איך הוא יכול לזוז לצד? הוא אין סופי. למה שהוא יזוז לצד? למה שהוא לא יתפרק לחלקים? איך, אבל איך? אי אפשר, משהו אחד לא יכול להתפרק לחלקים. למה? אני אסביר לך, כשיש משהו שמורכב מכמה חלקים, אפשר לפרק אותו לכמה חלקים. אבל אז הוא אומר שכבר מראש היה בתוכו נפרדות. היה בתוכו חלקים. אבל החומר הראשון אין בתוכו חלקים. עוד פעם, החומר הראשון, אין בתוכו חלקים. הוא לא יכול להתפרק לחלקים, כי עוד אין בתוכו חלקים. הוא אחד מוחלט. תקשיבי, אם אני לוקח שתי ידיים, הופך אותם ליד אחת, אני יכול לפרק את זה לשתי ידיים, יכול להחזיר יד אחת, אוקיי? אבל מיד אחת, אני לא יכול לעשות שתי ידיים. אין אפשרות, זה אחד, לא יכול שתיים, זה אחד. מי אמר שאתה צריך שני ידיים? אבל אתה יכול אני לא אמרתי שצריך. לחמש אצבעות. יש דבר ראשון, במציאות יש איזו מהות ראשונה, יש משהו אחד שנמצא בכל מקום, בכל זמן. החומר הבסיסי הזה, כמה חלקים יש בו, כאילו, כמה סוגים שלו יש? הוא היה אחד. אחד לגמרי, כאילו משהו אחד. איך משהו אחד נהיה שתיים? איך יש לי פתאום שני דברים שונים? אני מביא לחומר אחד, אני יכולה להרכיב ממנו שתי צורות שונות? איך מגלקסיה שפעם הייתה שלמה, פתאום יצא כדור הארץ, וצדק, ומאדים, וזה, והיה את המפץ הגדול, והכל התפרק. פעם זה היה שלם. זה התיאוריה. אוקיי, אז מה, זה בדיוק אותו שאלה. זאת השאלה. אבל לא, השאלה פה יותר מורכבת. למה שאני שואל זה יותר מורכב? כי היא שואלת משהו שהיה והשתנה. אני אומר, כרגע, הכיסא הזה והכיסא הזה עשויים מאותו דבר. אז איך יכול להיות שכרגע הכיסא הזה הוא נמצא איפשהו. ויש משהו שממלא אותו. אז אם הוא ממלא אותו עד אפס מקום, אם המציאות ממלאת את הכיסא עד אפס מקום, איך יש מקום לכיסא? הכיסא נמצא בתוך המציאות. אם לא תהיה מציאות, לא יהיה כיסא. אוקיי? עכשיו, אין אפשרות שיהיה כיסא בלי שיהיה מציאות. המציאות נמצאת בכל מקום. אין מציאות, אין מקום שאין בו מציאות, נכון? אז איך יש כיסא? איפה יש מקום ללמד לכיסא? אז תגיד לי לא, לא. אז תגיד לי לא, הנה פה יש נקודה אחת ששם זה כיסא, זה לא מציאות. אם זה החומר הראשון ממלא את הכל, איך יש מקום לעוד משהו שהוא לא החומר הראשון? זה כמו להגיד, מחויב שהכל עשוי מהחומר הראשון, אבל מחויב ששום דבר לא עשוי מהחומר הראשון. כי אם הכל עשוי מהחומר הראשון, איך יש משהו שהוא לא החומר הראשון? אם משהו עשוי מהחומר הראשון, אז הוא צריך להיות החומר הראשון. אם הוא בדיוק עשו מהחומר הראשון, אז הוא החומר הראשון, נכון? אז מצד אחד מחויב שהכל עשו מהחומר הראשון. מצד שני, עובדתית, זה לא החומר הראשון. זה כאילו אומר שיש עוד משהו שהוא חוץ מהחומר הראשון. אז מה תגיד לי, שמה קרה לחומר הראשון? תגיד שיש את הראשון ולא ראשון. אוקיי, אז שניים חלקים, חלקים אחד שלם, שהוא הראשון, אז איך נהיה אותו מחלקים?
מי אמר לך אבל שמהחומר הראשון לא יצרו את החומרים האחרים? לא יצרו? כן. מי יצר? אם היה חומר... איך אפשר? איך אפשר? תסבירי לי איך אפשר לקחת דבר אחד וליצור מנו שתיים. איך? תסבירי לי איך. אחד מוחלט. את יכולה לקחת שני דברים, לחבר אותם, להגיד זה הראשון, ואז לפרק אותם. אבל אם יש משהו שהוא באמת ראשון, שהוא באמת אחד מוחלט, איך אפשר לעשות מנו שתיים? את כנראה לא מבינה במאה אחוז למה אני מתכוון שאני אומר חומר ראשון. תחשבי שיש משהו שהוא רק לבן, רק לבן. את יכולה לעשות מנו צבעים, רק לבן. רק חול, רק משהו. את יכולה לעשות מנו עוד צבעים, אם הוא רק משהו. אני מביא לך אין סוף פלסטלינה צהובה, את יכולה לעשות מן הנקודות אדומות. לא משנה כמה חלקים תחלקי, זה יישאר זה. כמו מים גם, מים. עכשיו, תיאורטית, אתה כן יכול לקחת פלסטלינה אדומה לצהובה ולהפוך אותה לאדומה איך. אתה יכול לקחת את הצהובה, לפרק אותה לחלקים, ואז לנסות את החלקים האלה לסדר אחרת, ואז זה ייראה אדום. אבל זה בגלל שהפלסטלינה הלבנה או הצהובה היא לא הראשונה בשרשרת. אבל אם הייתה הראשונה, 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 אז איך אפשר ליצור לנו משהו? עכשיו, זה נקרא, בספרים זה נקרא החלל הפנוי, הצמצום, הבריאה, כל המילים היפות האלה. עכשיו, מה זה אומר בפרקטיקה לגבי בן אדם? שמצד אחד אתה בטוח שבתוכך אתה לא רוצה כלום, ומצד שני בפועל אתה רוצה דברים. אם אתה תבדוק עמוק, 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 אתה תגיד, רגע, הרי בתוך תוכי, הרי אין היגיון שאני ארצה משהו, ואפשר להוכיח על הנייר, שאין שום סיבה הגיונית שאני ארצה משהו, קודם טוב ורע. משהו כזה, כי אם תשאל לך, למה אני רוצה, למה, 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 אתה תחזור להתחלה, תראה שאתה לא רוצה כלום. אבל הנה, אני רוצה משהו. אני גם רואה שאני רוצה, ואני גם מבין שאני לא רוצה. איך זה יכול להיות? זו שאלה. כי מהצד שהכל אחד, זה בסוף מסתר, כל התהליכים מחוברים. כשבקבלה מדברים על כל הצמצום, שלא מצמצם את עצמו וכל זה, אז הם לא כאילו חושבים על כל הפרדוקס הזה וזה כשהם מסבירים את זה? אתה קראת את הספרים שלהם? לא, לא קראתי, אני מבין, אני שמעתי קצת, כאילו קראתי קצת, אבל אני אומר, הם אומרים שכאילו אלוהים צמצם את עצמו, ואז היה מקום כאילו לעולם, ליקום. כן, ואיך זה יכול להיות? אז שאני שואל, איך הם מסתדרים עם זה? לא מסתדרים. מה, זה פשוט כאילו, אם תבוא אליהם ותגיד להם, אז כאילו... כן. אין להם תשובה? אין להם. תחפש בספרים. אני אגיד לך. תביא לך מה למה משהו על הלפנות. אני אגיד לך רגע, חכה, רגע, חכו. לא יכול להיות חלל פנות. אין להם, זה כשאין להם, אז הם אומרים שהם זה לא חוקרים. מה הם אומרים? שאת זה לא חוקרים. קוראים בדיוק, קוראים לך, זה מעל לתפיסתנו. עד לפה לא חוקרים. בוא, אני אקריא לך משהו. זה אפשר להבין. לא משנה, בכל מקרה. לא. מה עם הטענה שלה? למה? אי אפשר להביא את הצמצום, אתה לא יכול להביא את הצמצום. מה? מה את אומרת? מה עם הטענה שאומרת? אבל יש... הוא מדבר עכשיו. קוראי נשביל. כן, מה את אומר? מה עם הטענה שאומרת? זה שאני רואה כיסא, זה לא... זה רק מדמיין, אין באמת כיסא. יש רק אחד. אז? ולכן? לכאורה פתרנו את הפרדוקס. כאילו יש רק אחד. אבל עצם זה שאתה יודע שיש אחד, זה אומר שאין אחד. כדי להגיד יש. לא, אני אומר, במציאות האובייקטיבית יש רק אחד. תקשיב, כדי להתייחס ברצינות למשהו, אז יש גם סובייקטיבית. תקשיב, כדי להתייחס למשהו כבעל משמעות, צריך שיהיה עוד משהו חוץ ממנו. נכון? כי אם רק הוא קיים, אין לו משמעות, נכון? אם משהו קיים באופן עצמי, אין לו משמעות, נכון? למה נגיד? אם היה קיים רק משהו אחד, היית יודע, יכולת להגיד עליו משהו, לעשות איתו משהו, להגיד עליו משהו, כלום, רק הוא קיים, אין בכלל איזה משהו, נכון? בסדר. יכול להיות שזה קיום אולטימטיבי, אבל אין מה לעשות עם זה, נכון? בסדר. יפה. ולכן אי אפשר לייחס משמעות למשהו אינסופי. אבל זה פותר את הפרדוקס. כאילו, אתה שואל, אם יש, אם אלוהים זה הכל, אז איך יש כיסא, תשובה? רק אני מדמה שיש כיסא, במציאות האובייקטיבית יש רק אחד, יש כלום. אחלה, ויש מציאות לא אובייקטיבית? נכון, זה כמו להגיד שאלוהים לא קיים, זה כמו להגיד שאלוהים, אבל זה לא אומר כלום. למה? לא, זה כמו להגיד שהשולחן לא קיים. שולחן, הוא לא מתחילה שאלה, נכון? עצם הקיום של השולחן, אני שואל, המציאות זה שניים או אחד, אני שואל, נכון? אני שואל, אני מנסה לחקור. אז יכולה להיות, תסתגל לך,
אתה שואל אם המציאות זה אחד או שניים? תשובה זה אחד. אז אתה שואל, יש לך קושי, אז איך אני רואה שניים? המציאות האמיתית יש רק אחד. השניים שאתה רואה זה דמיון. אם השאלה הייתה איך אני רואה שתיים, אז אתה צודק. מה שאתה רואה זה לא נכון, סגרנו את הדיון. אבל השאלה לא הייתה איך אתה רואה. אלא? עצם זה שאתה חושב על אחד, זה אומר שיש עוד משהו רוץ ממנו. אותו דבר, בסדר, מי רואה ולא חושב, בסדר, אז החושב גם כן. אין בעיה, אז אתה אומר בוא נפסיק לחשוב על השתיים, אז אנחנו גם הפסקנו לחשוב על האחד. נכון. אז לכן אין לו שום משמעות לשום מקשר. אתה חושב שאתה לא קיים גם. זה המציאות האמיתית. מה? זה המציאות האמיתית. אבל אין דבר כזה גם מציאות אמיתית. אם היא אמיתית, אז יש רק אותה. מה זה, יש מציאות אמיתית, יש את המציאות שלנו? אז היא לא מוחלטת. הבנת? כן, אבל זה כבר נכון. ברגע שאתה בא לשאול בכלל אין שאלה, לפי זה, ברגע שתשאל על אלוהים בכלל, מלכתך אני פוסל אותך מלשאול. אבל אין לזה משמעות פרקטית לאלוהים. רגע, שנייה. אני אומר לפי זה, אז מלכתחילה אני פוסל כל שאלה. לא הבנתי אותך. אני אומר לפי זה, מלכתחילה אני פוסל כל שאלה, כל חקירה. כי אתם זה שאתה בא לחקור, אז עובד לשניים. אז זה כבר פוסל אותך מלמצוא איזושהי אמת. אני אומר, אם אני אומר שמלכתחילה אני תופס כמחויב את הקיום שלך, אז מלכתחילה בכלל, בעצם שהתחלת לשאול, זה כבר אומר שאין לי מה לתת לך תשובה. כי אתה כבר קיים, אז יש שניים. אם אתה, אוקיי, אז מה אתה בא להגיד? אז אני אומר, אתה צריך להבין שיש פה שני דברים מחויבים. אני מתייחס שיש מישהו קיים ששואל. אבל אם אני שואלה, אם מלכתחילה, אבל אם אני אומר שמה שאתה, קיום שלך מחויב, הצורה שאתה רואה מחויבת, אז במילה כבר אין מסע ומתן גם, של בירור. אבל אם היא לא מחויבת, אז אין מה לדבר בכלל. נכון. אבל מה האמת? שבוא נניח, נגיד שאתה תגיד, בוא נניח שאין, אוקיי, אז אתה אומר ולכן, בוא נניח שהאמת היא שאין כלום. כן. אוקיי. גם להגיד אין כלום, אנחנו עדיין בבעיה. למה? כי יכול להיות שיהיה משהו. למה? אז גם אין כלום הוא לא מחויב. למה? מחויב שלא יהיה כלום או יכול להיות שיהיה משהו. בוא נניח שבאמת אין כלום. בסדר? נגיד בן אדם אומר, אני לא יודע, אני רואה שניים. הוא שואל, למה אני רואה שניים? אז הוא אומר לו, לא, יש רק אחד. עוד פעם, בוא נניח... בוא נגיע לאחד. בוא נניח שאין כלום, בסדר? בסדר. אבל יכול להיות שיהיה משהו? בוא נניח שאין כלום. הלאה. הוא מנסה לשאול שאלה שהולכת ככה, הוא אומר כזה דבר, בוא נניח שבן אדם יעשה את כל ה... ויגיד, אוקיי, אז האמת היא שאין כלום. הלאה. והמוח שלו איכשהו נניח התכוונן על אין כלום. הלאה. האם הוא יצא מהלופ? תשובה, לא. קודם כל, כי אם אתה חושב, אז אתה לא באמת חושב על... אתה לא יכול ב-100% לחשוב על כלום. ואני חושב שאין כלום, אז עוד פעם שתיים, נכון? אבל בוא נניח, נגיד שראש שלך באמת היה חושב רק על הכלום, אם הוא מייחס לזה משמעות, שזה בעצם מה שאמרתי קודם, אבל בצורה אחרת, אם הוא מייחס לזה משמעות, אז זה כלום ביחס למשהו. אז זה כלום הזה הוא עוד פעם לראשון, אז אתה עוד פעם לא יכול להגיע לשלמות, כי אתה עוד פעם לא חושב על המוחלט. לחשוב על משהו מוחלט, ואך ורק עליו, זה לא לחשוב על כלום באופן מוחלט. נכון. אז כל כך שאתה חושב על משהו, אתה לא במוחלט, נכון? ושם המציאות האמיתית. אחלה, אבל נניח. ושם אין פרדוקס, יש רק אחד. אני מסכים איתך שאם אתה חושב על דבר אחד, אין שום שאלה. אבל לצורך העניין, אתה רואה את הכוס הזאת, אם אתה תחשוב רק על הכוס, גם לא תהיה שום שאלה. כל דבר, אם אתה תחשוב רק עליו, לא תהיה שום שאלה, כי אז הוא, כל הדברים סביבו יאבדו את המשמעות, וגם הוא יאבד את המשמעות ולא יהיה שום שאלה. אז אין פרדוקס במציאות. אז איפה פרדוקס? אני אמרתי שיש פרדוקס במציאות. לא. אמרתי שנראה שיש פרדוקס במציאות. כל הפרדוקס, מה מבוסס? על מה מתחיל כל הפרדוקס? כל הפרדוקס מתחיל מזה שבינם מבדיל בין מהות לצורה. מה אתה מעניין? לא, מה ההמשך? כל הפרדוקס מבוסס על זה שבן אדם מבדיל, כל הפרדוקס מבוסס על זה שבן אדם מבדיל בין מהות לצורה. מה זאת אומרת מבדיל בין מהות לצורה? מה קרה? תראה, הכיסא הזה נמצא בתוך המציאות. הכיסא הזה בתוך המציאות, אבל הכיסא הזה לא בתוך הכיסא הזה. הוא בתוך המציאות, הוא לא בתוך הכיסא. אז במילים אחרות להגיד, אני מבדיל בין מהות, שזה המציאות, לצורה, שזה הכיסא. אבל מה היה קורה אם הייתי אומר לך שאין הבדל בין מהות לצורה,
אין הבדל בין מהות לצורה, זה בעצם להגיד שהכיסא הזה נמצא בתוך הכיסא הזה, והכיסא הזה בתוך הכיסא הזה, והכיסא הזה עשוי מהכיסא הזה, וזה עשוי מזה. כל דבר הוא מהות וצורה בו זמנית. שזה כאילו לא הגיוני, שזה כאילו לא הגיוני, מה זה לא הגיוני, איך יכול להיות, מה אתה רוצה להגיד לי שזה נמצא בתוך פה, אם אני משמיד את זה, זה גם יושמד, עובדה שלא. איתך לא רק שזה נמצא בתוך פה, אלא גם זה נמצא בתוך שם בכלל. אבל זה לא הגיוני, עכשיו מתי זה כן הגיוני? אם כל צורה אתה מתייחס אליה כאילו היא מהות, אז בעצם זה הגיוני, אבל אם לא זה לא הגיוני. הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה היא על ידי שבסוף, בסוף, בסוף, אתה אומר, רגע, מי אמר בכלל שיש הבדל בין מהות לצורה? מה ממלא את הכל? אין. מה ממלא את כל היש? אין. אם אני מוריד את כל מה שישנו, נשאר מחויב ראשון שהוא אין. אם אני אוריד גם אותו, מה קיבלנו? עוד אין. נוריד גם אותו, אין, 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 אין. בסוף, אוקיי, מחויב ראשון שווה אין. מה זה? לא יודע, כלום שווה, כלום שווה, לא יודע, אוקיי? עכשיו, מה הכל עשוי? מכלום, מלא יודע, מחויב ראשון, מצוי ראשון או משהו, בסדר? עכשיו, זה נקרא אין. מה זה יש? כל מה שהוא אחר כך כבר. כל מה שיש לנו שתיים זה כבר יש. עכשיו, אם אתה אומר שיש הבדל בין יש לאין, אז יש פה שאלה, כי מצד אחד האין ממלא את היש, מצד שני, היש הוא לא אין. והדרך היחידה לצאת מהלופ הזה, זה שאם אתה תהיה בטוח ב-100% שיש רק שמחויב שהאין ממלא את הכל. מחויב שהוא לא ממלא את הכל, שזה בעצם אומר מחויב שאין הבדל בין יש להם. הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה זה רק אם אתה לא מבדיל בין יש להם. מחויב שהוא לא ממלא את הכל? עצם זה שאמרת הוא ישנו, אז הוא כבר לא, הוא כבר לא רק, הוא כבר לא, הוא כבר לא, הוא כבר לא רק הוא קיים. אין זה גם יש כבר. אין זה יש. כי הוא לא משהו, אז הוא כבר חלק ממשהו. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, כל זמן שהמוח שלך מבדיל בין יש לאין, תמיד יהיה לו שאלה, אני מהות או צורה? אני רוצה או לא רוצה? זה משנה לי או לא משנה לי? זה אכפת לי או לא אכפת לי? למה? כי בתוך תוכך אתה רואה שאין הבדל. בחיצוני אתה רואה שיש הבדל. בתוך תוכך אם תבדוק עמוק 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 לא אכפת לך מכלום. בחיצוני אתה רואה שאכפת לך, ואז אתה קם בוקר, אכפת לי או לא אכפת לי? לריב על זה או לא לריב על זה? בסדר? לא, לא. כל הזמן אתה בלופ כזה, יחסי ומוחלט, יחסי מוחלט, יחסי מוחלט, אוקיי? אבל מתי אתה יוצא מהלופ? כשאתה לא מבדיל בין יש לאין. כשאתה לא מבדיל בין יש לאין, אז נגמר לך הפרדוקס מהצד שאתה לא מבדיל בין יש לאין, כבר אין לך פרדוקס, זה משנה או לא משנה, כי אתה לא מבדיל בין משנה או לא משנה. בתוך תוכך זה לא משנה, בחיצוני זה כן משנה. אבל כל זמן שאתה מבדיל בין משנה או לא משנה, אז אתה לא יודע מה לעשות עם עצמך, אני אלך אחרי הלא משנה, או אני אלך אחרי הכן משנה. אבל אם אתה נכנס עוד יותר עמוק, אתה גם לא באמת יודע שיש הבדל בין משנה ללא משנה. וואי, יצאת מהלופ. עובדתית, כשבן אדם לא יבדיל בין יש לאין, לא יהיה לו את השאלות האלה. זה הכל. ואם הוא מבדיל, יהיה לו את השאלות האלה. כי הכל נהיה אחד? אם אתה לא מבדיל בין יש לאין, אז אתה כבר לא שואל, רגע, איפה נמצאת, המציאות נמצאת בתוך הכיסא או לא? מצד אחד היא ממלאת את הכיסא, מצד שני יש כיסא שהוא לא מציאות, איך זה יכול להיות? זה לא יכול להיות, אבל אם אתה לא תבדיל בין יש לאין, אז אתה כבר לא מבדיל בין כיסא למציאות. כשאין הבדל בין כיסא למציאות, אין שאלה מי נמצא איפה. וכל הדברים האלה זה נקרא החלל הפנוי ברבי נחמן בתורה סמך דלת, שאלוהים הוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. ולא יכול להיות שיש מקום שהוא לא נמצא. אז אם לא יכול להיות שיש מקום שהוא לא נמצא, אז איך הוא נמצא? עכשיו, בכל הספרים של הקבלה בזה, הזכירו את זה, אבל לא נתנו לזה תשובות מוחלטות. מה שהיא אמרה זה האמת. אבל לא, אבל מה ההבדל בין... אם בסופו של דבר אתה אומר שאין גם לך תשובה מוחלטת, כאילו, אתה אומר, לא, אם יש להם, אז מה ההבדל פה, כאילו, אתה יכול להמחיש את ההבדל בין זה לבין מה שהם אומרים, לא לחקור? לא הבנתי מה שאלת. אני אומר, אם בסופו של דבר, בשכל, כן. אני לא מצליח להבין את ה... אין הבדל בין יש להם. יש בן אדם שהוא אתה. יש לו שאלה, נכון? כן. יפה. אתה תלך למקובל, תגיד לו, יש לי שאלה. מה אבין לך? אל תחקור, לא חוקרים, לא מבינים. זה עזר לך איכשהו? לא. שרתם שאלה. אתה בא אליי, יש לי שאלה, אני אומר לך, תקשיב, תחקור האם אתה בטוח שיש הבדל בין יש להם. אני מספר לך שאם אתה לא תראה שיש הבדל בין יש להם, לא תראה לך שאלה, זה הכל. זה אותו דבר. זה השאלה שלי. אני שואל אותך, זה נראה לך אותו דבר. בגלל שאני לא במקום הזה שאני... אתה בא למישהו, אומר, אין לי כסף. הוא אומר לך, אל תאין מה לעשות. אתה בא למישהו, אומר, אין לי כסף. הוא אומר לך, לך תעבוד יהיה לך. זאת אותו תשובה? לא, שנייה, אני רוצה להסביר את השאלה שלך.
הם אומרים, הם מתחילים להגיד... אתה אומר שבשכל זה נראה אותו דבר, כי אתה בסוף בשכל בכל מקרה לך תשובה, נכון? כן. אתה צודק שזה על פניו לכאורה, זה נראה אותו דבר, כי בסוף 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 בשכל אין לי תשובה, נכון? אבל מה ההבדל? יש אחד שבשכל אין לו תשובה, נגיד במקובל, אין לו תשובה בשכל, וזהו, והוא יודע רק על השכל. יש אחד שהוא היה בעין שכל במרכאות, איכשהו משהו שזה אומר משהו מסוים, ובשכל אין לו תשובה, אבל יש לו רשימו של אין שאלה. זה הכל. שניכם, אתה בסוף נמצא בתוך חלום בכל מקרה. רק יש אחד שיודע שהוא בחלום, יש אחד שלא יודע שהוא בחלום. הוא מספר לך סיפורים. מה? מישהו לא יודע שהוא בחלום, הוא מספר לך סיפור. לא, אותו, אתה בכל מקרה נמצא בתוך חלום. רק השאלה היא עד כמה אתה יודע שזה חלום ולא האמת. כן, זאת אומרת, שאם אתה ראית את מה שיש בחוץ, אתה עדיין תהיה בחלום של השכל, אבל אתה כאילו תמיד יש לך את הפרספקטיבה של רגע, זה רק חלום. לעומת זאת, אם אתה בחלום רגיל, אז אתה פשוט לא יודע, זה ההבדל. הם אומרים לך, אל תחקור, זה החלום, וזה מה יש. לא, הם עושים סיפור על הקיצור וכל זה, שזה כאילו גורם לך כאילו להסיח את הדעת מהשאלה שלך. כי אומרים לך, תשמע, היה צמצום, ומביא לך סיפור שלם של אגדה כזאת, ואז כאילו אתה אומר, אה, אוקיי, אוקיי, נשמע לי יפה, נשמע לי טוב. אתה לא מבין את זה כל כך. נכון, אתה לא מבין את זה. ומה רבי נחמן טרח להסביר? רבי נחמן טרח להסביר שגם למשה רבנו לא היה תשובה, ושאין תשובה, ושלא יכולה להיות תשובה, ומי שאמר שיש לו תשובה לא הבין את השאלה או משהו כזה. רבי נחמן הסביר הרבה הרבה את הנושא הזה שאף אחד אין לו תשובה, ואל תחשוב שלמשה הייתה תשובה, כי אין תשובה. עכשיו, מי שלא מבין את זה עד הסוף, אז על פי הפשט, לכאורה, זו הוכחה שאין אלוהים ושהעולם קדמון. כי אם אתה אומר שאלוהים יצר את הכל, איך הוא יצר את הכל, אז איפה הוא זז? הוא לא יכול לזוז, נכון? אז הוא לא יכול ליצור את הכל, ולכן זו הוכחה שעולם קדמון. אבל בגלל שהם מעמיקים פה עוד יותר, באופן יחסי פה מעמיקים עוד יותר, אז אומרים לך, נכון שהם בבית מסוים יש הוכחה של אלוהים, כי הוא לא יכול להיות בכל מקום כמובן שיש עוד משהו, אבל מצד שני, עדיין יש מחויב ראשון, שהוא המהות של הכל. אז גם אם תגיד לי שעולם קדמון, עדיין העולם הוא לא המהות. אתה יכול להגיד לי שהעולם תמיד קיים, אבל הוא לא המהות של הכל. כאילו, לעולם עצמו יש מהות, זה מקום בזמן, ומקום בזמן, כן, כאילו. כאילו זה שאומרים שעולם קדמון, זה לא פתר את שאלת את החלל הפנוי. למה, לבנתי, למה לא פתר? זאת אומרת, שאלתות אינסופיות, כל מה משתנה. אבל מה המהות שלהם? הם נמצאים בתוך מקום וזמן, והמקום והזמן הם לא המצויים הראשונים, הם לא המהות של הכל, כי הם שניים, ועד יש מהות אחרת שיהיה אלוהים. אבל אולי המקום עצמו, בזמן היו כל הזמן. אולי הוא כל הזמן. המקום נמצא בכל מקום, והזמן נמצא כל הזמן, והמקום נמצא כל הזמן, והזמן נמצא כל הזמן. אחלה. אבל ממה זה עשוי המקום? ממה עשוי הזמן? המקום עשוי ממשהו, והזמן עשוי ממשהו, בסוף אתה מגיע למחויב הראשון. אתה לא יכול לברוח למחויב הראשון. גם אם תגיד שהזמן ומקום קיים כל הזמן במקום, עדיין הגעתי, יש מחויב ראשון שהכל עשוי ממנו, וזה לא יכול להיות שיהיה עוד משהו. עכשיו, כל הדברים האלה מוסברים כמובן בספר, להיות אלוהים. עכשיו, מה האינטרס של אותם אנשים, של הצמצום, להגן על דעתם? מה האינטרס? השלטון, אחד האינטרסים, השלטון שהם מקבלים מהדעה שלהם. כי אם הם יחקרו את זה עד הסוף, הם יגיעו ללא יודע, ולא יודע, אז מה אתה מספר לי סיפורים אם אתה לא יודע? אבל יש כאלה שהם... אני מזכיר אותך שיש כאלה שזה חשוב להם לשלוט ושאנשים... אם יבוא מישהו ויגיד לך, יש לי שושלת של 3,000 שנה שחקרו אותה 100 מיליון מדענים ויש עליה מיליארד ספרים ויש לה מחקרים וניסים וזה וזה וזה, אבל אתה יודע, יש איזה משהו בבסיס שלא מסתדר שם, שלא הגיוני שהוא יהיה ואין לי תשובה ועל אף אחד אין תשובה. אבל טוב, תקשיב, אז כנראה גם כל הספרים שלך צריך לקחת אותם בפרופורציה, אתה מבין? אז הוא לא יכול לחשוף את זה. כי השאלה הזאת על אלוהים היא שאלה שהיא יותר חזקה מכל ההוכחות וכל הראיות, מתן תורה, זה לא משנה. למה, הם לא אומרים את זה שאני אפילו? כאילו, נגיד זה שאומרים לו לחקור, זה לא כמו להגיד... לא, זה יש תשובה ואנחנו לא יודעים אותה. למה, אולי אין תשובה ואתה מבלבל את המוח, איך אתה יודע? מי החליט? אתה? כי אתה רוצה להיות רבי? מי החליט? עכשיו, רובם גם לא מבינים את השאלה. לא רובם. אף אחד לא מבין את השאלה, כי אם אתה מבין את השאלה, אתה לא באמת יכול להמשיך להיות קוקו להאמין בדברים לא הגיוניים. טכנית אתה לא יכול להאמין בדבר לא הגיוני. זה משהו שהוא לא מוגדר, לא? תראה, בן אדם דתי אומר, הכל מאלוהים, אבל יש לי בחירה אם לעשות עבירות או מצוות. אז אתה אומר לו, תוכיח לי שהכל מאלוהים, ואז הוא מוכיח, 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 ואז אתה אומר לו, רגע, אז איך יכול להיות שהמצוות עבירות זה ממני? אני לא יודע, ככה זה. עכשיו, איך יכול להיות שזה מסתדר, כי אין לו הוכחה
אין לו הוכחה מוחלטת שהכל מאלוהים, וכשאין לך הוכחה מוחלטת שהכל מאלוהים, אז אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. כשאתה מאמין במשהו, אתה יכול גם להאמין בהפך שלו. כשאתה מבין משהו, אתה לא יכול להאמין בהפך שלו. אם היה למישהו הוכחה חותכת שיש אלוהים, זה בעצם הוכחה חותכת שאין שום דבר חוץ מאלוהים. אם יש הוכחה שאתה פה, זה בעצם הוכחה שאין אלוהים. הבנו? פרקטית, איפה זה פוגש אותך? לרבה הרצונות. אתה לוקח רצון שאתה רוצה, למה, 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 הגעת לזה שאתה לא רוצה כלום. אתה לוקח משהו שאתה יודע. מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, לא יודע. אז למה אני חושב שזה נכון? אם אני במו עיניי רואה שאני לא יודע כלום, אז איך אני בניתי תיאוריה שלמה על כלום? מה זה כיסא? מה זה משהו? זה מבוסס על סמך דברים אחרים.